ב' במשנה. מה אומרת המשנה, אף הוא אמר שלושה דברים להקל. אף הוא לרבן גמליאל. בדף כפה לפעמוד ב', אז רבן גמליאל אמר שלושה דברים להחמיר ביום טוב. שלוש הלכות שהן לחומרה. עכשיו אומרת המשנה, אף הוא אמר שלושה דברים להקל. מה שלושת ההלכות שהוא אמר להקל? בשלמה. אף הוא אמר שלושה דברים להקל, מכבלים בית המיטות ומניחים את המוגמה ביום טוב, שעושים דין מקולס בלילי פסחים, אחרים עושרים. זה משנה לא מתאימה. דין מקולס בלילי פסחים, החכמים עושרים. אז רבן גמליאל אמר, יש שלושה דברים שהולכים בהם להקל ביום טוב. דבר ראשון, מכבדים בית המיטות. זה המקום שהם היו אוכלים בו, והם היו רגילים שהם היו אוכלים, אז אוכלים בהסבה, על מזרונים או על מיטות. וכן, דרך אגב, בזמנם, הגמרא אומרת שאסור לדבר בזמן הסעודה, מחשש שמא יקדים קנה לוושת. בזמן שהוא אוכל, אז הקנה נסתם, והוושת, שזה הצינור של האכילה, הוא נפתח. הם היו מסובים, אז הם היו עלולים להגיע על ידי סיכון אם הוא ידבר בזמן האכילה. אבל בזמננו, אז אין לנו את ההלכה הזאת שאין מסיחים בשעת הסעודה, כי היום אנחנו רגילים לאכול בזמן, בצורה שאדם ככה יושב. אז היום ההלכה הזאת לא מצויה, לא אקטואלית, איך כתב הברכי יוסף, והבן איש חי הביא אותו. מה שכן, אומר החידה, צריך להיזהר בליל הסדר. בליל הסדר, אז הרי בן אדם, הוא כן עושה הסבה. אז בזמן שהוא עושה את ההסבה, אז הוא רואה מישהו שם עם המצא או עם המרור, אז הוא רוצה לדבר איתו, להגיד לו משהו, אז כאן הוא צריך להיזהר, לא לדבר, בגלל שעלול להגיע על ידי סיכון. על כל פנים, נחזור לעניין. אז זה נקרא בית המיטות. המקום שם נקרא בית המיטות. אחרי שהם רוצים לאכול, אחרי שהם סיימו לאכול, אז הם רוצים לכבד, לכבד הכוונה היא לנקות. לנהל מפירורי מצות. לנקות את המקום, להביא את התקש או לא יודע מה, ולנקות את המקום. מה שכן, היה עלול להגיע על ידי השוואת גומות. להשוות גומות הכוונה היא, הרי בזמנם הקרקע שלהם לא הייתה מרוצפת. זה היה קרקע מלאה חולות. אז יש לו שם הערים מובקעות. וכשהוא יטטה, אז הוא יראה, יש פה איזה חור. בוא, כבר אני מטטה, אני אביא מפה, מהגבעה של החולות פה, אני אביא שם, אסתום. השוואת גומות, משווה גומות, אז הוא חייב או משום חורש, או זה תולדה של בונה, אם זה בבית. אין הבדל בין זה בין יום טוב לשבת, זה לא צריך אוכל נפש. לא, זה אותו מקום, זה לא משנה. אז רבן גמליאל אמר, הלכה הראשונה מכבדים בית המיטות. הגמרא בן איש חי כותב שאדם צריך להיזהר. אדם צריך להיזהר שלא להביא פירורי לחם למצב של ביזיון. אז בן איש חי כותב על זמנו שעקרת הבית, הוא אומר, היא צריכה לשים לב, כי היא עיקרו של בית, אז היא צריכה לשים לב מתחת השולחן, בצדדים, אם יש מקומות שהפירורי הלחם שם נפלו, זאת אומרת, צריכה לכבד את הבית, לטטות, וידוע שמי שמזלזל בפירורי לחם, אז זה קשה לעניות. הגמרא אומרת שהשר של העניות, הוא רודף אחרי מי ש לא זהיר בפירורי לחם. אבל יש מידה לפירורים, נכון? אז המשנה ברורה כתב, מי כזית ומעלה. מפירורים שהם כזית, זאת אומרת, זה קצת פחות מפרוסה. משמע שאם זה פירורים ממש, אז אין חשש. אבל הבן איש חי דייק מהזוהר, שגם אם זה פחות מכזית, צריך להיזהר. אז הבן איש חי כותב, אישה שזה עירה, הוא אומר אשת חיל מי ימצא, ורחוק מפנינים מכרה, בטח בלב בעלה ושלל לא יחסר. אז בטח בלב בעלה, ואז לא יחסר לו מזונות. שלל לא יחסר, הוא לא יגיע לידי עניות. אבל אם הם לא זהירים בפירורים, אז צריך להיזהר. הגמרא אומרת, נביא את זה גם בזוהר, בפרשת פנחס, היה איזה אדם אחד שהיה זהיר מאוד בפירורי לחם. תמיד, איפה שהיה נמצא, היה אוסף את הפירורי לחם.
פעם אחת אומרת הגמרא, הוא היה בשדה, ליד הנהר, סיפרנו את זה פעם פה. וכשהוא סיים את האכילה, אז הוא עקר גם את כל העשבים שמסביב בשביל להגיע לפירורים, והלך וזרק את זה לנהר. הגמרא אומרת שהשר של העניות אמר, אוי לי, אני תמיד רדפתי אחרי הבן אדם הזה, מתי אני אכשיל אותו בפירורים ואני אתפוס אותו, ולא תפסתי אותו. הפירורי לחם צריך להיזהר בהם. לא להביא את הלחם למצב של עיבוד. לא, לא, אני אמרתי כבר, עיין הקלטה. יש מחמיר. יש שאלה. יש מחמיר. כן. ומה בעיקר שאומרים שאתה יכול מה זה? שאתה יכול לעטוף לחם בשתי סקיות ואתה יכול לזרוק אותו. כן. עכשיו, כל העניין הזה שאנחנו אומרים זה כדי שלא להגיע למצב של ביזיון. כדי לא להביא את הלחם והפירורים למצב של ביזיון. בעיקר הדין להעדיף שלא לזרוק בכלל הזה. אם אתה יכול להביא את זה לבעלי חיים, תרנגולים, יונים, חורבים, והם יאכלו מזה, אז ודאי עדיף שיהיה איזה מאכל, שיאכלו את זה ולא להגיע למצב כזה שלא יאכלו. אבל יש לך מזיז שם את אפילו את בעלי המאפיות, ששם יש הרבה תנורים. איפה שיש הרבה תנורים, נכון? כן, לא, הפירורים דבר שהתאבו לסוף את זה. היום יש שפע, אז בזמן שיש שפע קשה להעריך. נותנים את זה לתרנגולים. הוא עדיין יכול לוקח את זה. ברוך השם. אבל אדם במשב יותר קל. נכון, במשב יותר קל, כי יש לך בעלי חיים מזומנים, אבל כשאתה בעיר, אז זה קשה. מה שכן, אדם שנפלע לסיטואציה כזאת, אז שיעטוף את זה בכמה עטיפות וישליך את זה אחר כבוד. זה גם הרגלי האכילה, אפילו תראו בבתים, לומד לך שלושה להמים, כל אחד פותח כליהם, ואז נשאר שלושה חצר. ואז אתה פותח להם, נוח, כל מדמות, תגמות, אני מוכב תחוד להם. נכון, זה חינוך, נכון, זה הרגל, אדם צריך להתחנך, להיות ככה בצורה מסודרת, לא בצורה שלומפרית. ואז הוא פותח, יש לו שלושה כיכרות מותחלים. אז תמיד יהיה, נכון. חכם עיניו בראשו, אדם צריך להיזהר. בכל אופן, אדם גם מרוויח מזה. אדם כל כך קשה עובד לפרנסתו. ייזהר בלחם, לא יאבד אותו, ואז מובטח לו. לא לאבד. מי שמעריך את השפע, אז הקדוש ברוך הוא משפיע עליו. ומי שמזלזל, אז הגמרא אומרת, רב יהודה ראה שני אנשים שמשחקים במסירות עם כיכר לחם. אמר רע, יש כל כך הרבה שפע. חלץ נעלו, אומרת הגמרא, ונהיה רעב בעולם. ברעב. לא לזלזל. ברוך השם, לא חסר ואל יחסר. אבל להעריך. להעריך. טוב. אז אומרת הגמרא... אותו חלץ נעל, או שיש משהו כאילו... מה? מה, פשוט חלץ נעל ונהיה... מה, לגזור תענית. לא מבינים את זה. כאילו ל... נכון, זה בתענית. יעיד בעיניי הוא והיה רעב. נדעלה שהרבה דברים. היה רעב, הוא חלץ, כן. חי הסבא, אחר כך כמה זו חשוב שיהיה רעב. הנה, שלף לו אחד בסנה ואתה מיטר. אבל... זה אותו סיפור, זה לא קטע, לא רואה סוף. כשהוא אמר, הוא ראה את זה, הוא אמר... אוקיי, בהתחלה הוא ראה את הסבא. אז החכמים רצו שיהיה אישי, שיהיה רעב, ואז עשו זה, ואז... יאיב עיני, נכון, חזל את עמוד ב'. רב יהודה, חזן בית ר', גמרא בתענית בדף כ"ד עמוד ב'. דך. יש עוד דך ונכלב. דך. הם זלזלו, נהיו דכים. עניים. רב יהודה חזן ובית ר', רב יהודה ראה שני אנשים, דאבו קפרצה בריפתא, היו פרוצים בלחם. רש"י אומר, זורקים אותם זה לזה, שים מסירות. תפוס את הפיתה, שים איזה צלחת מעופפת. השם ישמור. אמר, שמע מינא איכא סבעא בעלמא, יש סבעא. לא מצאו מה לעשות צלחת מעופפת, רק עם פיתות. יאיב עיני, הווה קפנה, הסתכל עליהם. ונהיה רעב בעולם. בטוח שזה היה דווקא עם פיתה, שהיום הולכים לעשות פיצה. ריפתא, לחם, זה לא משנה. אז סתם אמרתי. אמרו ל... טוב, הנה. אז מכאן רואים שכשיש
זלזול, השם ישמור, אז זה בר מינני. לכן צריך להיזהר, טוב? אז אומרת הגמרא, בא רבן גמליאל ואומר מכבדים בית המיטות. אז אם יש את המקום שהם אוכלים שם והם היו מסובים ונשארו שם השאריות של אוכל, אז מותר לטטות את המקום ביום טוב. מה הבעיה לטטות את המקום? אז אמרנו שבשבת מקום כזה שהוא לא מרוצף, מקום שם היו מקומות בעייתיים, אז אנחנו חוששים שמה יבוא להשוות גומות. ואם הוא ישווה גומות, מה? אז לתת מישהו חורש את האדמה. לא שומע. אבל לתת מישהו חורש את האדמה. השוואת גומות ליישר את המקום, אז הוא משווה, זה נקרא חורש. זה נקרא תולדה של חורש. משווה חורש? חורש, בקרקע, אז זה חורש. אם זה בבניין, זה בונה. מדתי כביש, מישהו מעביר אותו עכשיו בכל אותו, עושה פסים חלמין חלצים כאלה. לחופש. לא נהיה חלום. כן, אתה לא מתייחס לזה, אתה לא חושב. אה? אני לא חושב לזה כלום בעצם. מה זה לא נהיה חלום? נהיה חלום. למה נהיה חלום? לא נהיה חלום. לא נהיה חלום. לא מתכוון לעשות חלצים. אתה מתכוון אין עוד מהעיקרון של זה, מה? בסדר, רק זה בעיה. אתה רואה מדורון אין בעיה. עושה את העלים, עושה את הגרגרי האבנים, מדי גבישו, עזבני קצת. טוב, אז רבן גמליאל הקל. למה רבן גמליאל הקל? אומר רבנו עבדיה מברטנורה, כיוון שזה מקום מועט, זה מקום קטן, אז לא חששו חכמים שמה ישווה גומות כמו בבית גדול. בבית גדול, אז חששו שמה ישווה גומות. אבל בית כזה קטן, וזה כבוד יום טוב, אז הקלו. ומניחים את המוגמר ביום טוב. מה זה המוגמר? כמו הבכור, שעושים אותו בליל הושענא רבה. אז סמר, לוקחים את המוגמר, ושמים אותו על גבי הגחלים, ואז הבית מתמלא עשן, מלא הקטורת. ככה יוצא מזה עלה עשנו, כעשן הכבשן. זה המוגמר. אז מניחים את המוגמר ביום טוב. ועושים גדי מקולס בלילי פסחים. ועושים גדי מקולס. לוקחים גדי וצולים אותו. מקלסים אותו. בליל הסדר. מה? מקלסים אותו. וחכמים אוסרים, אבל חכמים חלקו על רבן גמליאל בשלושת הדברים האלו. למה? לכבד את הבית, אנחנו חוששים שמה יבוא להשוות גומות. להניח את המוגמר, אתה מבעיר פה, מה תגיד? אבל הבערה הותרה, הבערה הותרה רק לצורך אוכל נפש. זה לא צורך אוכל נפש. לא אוכלים את זה. לא אוכלים, אבל נפש זה אינך. לא, אז רש"י אומר, זה אינו אלא למפונקים או למי שריחו רע. מי שסובל מריח רע. אבל בדרך כלל, זה נדר. לא, לפי החכמים אסור. לא, מי שריחו רע. לא, זה לא דבר שווה לאכול נפש. ובגדי מקולס, בגלל שחוששים, זה נראה כאילו הוא אוכל קורבן. אז אנשים עלולים להגיד, מותר לאכול קורבנו, מותר לאכול את זה. אפילו בזמן הזה שאנחנו מחוץ לבית המקדש, אז אנשים עלולים להתבלבל, זה הסיבה. טוב, אומרת הגמרא, אמר רב אסי. אמר רב אסי, מחלוקת לגמר, אבל להריח, וזה הכל מותר. או, כל המחלוקת בין רבן גמליאל לחכמים, שרבן גמליאל הקל וחכמים אסרו, זה לגמר. זה לגמר, כשהוא מניח את ה... כשהוא מניח את הלבונה על גבי הגחלים בשביל להכניס את ה... בשביל להכניס בגדים תחת... בשביל להכניס את הריח בבגדים. אז זה לא להנעת הגוף. אבל להריח, אם הוא עושה את זה בשביל שיתפשט הריח בבית, זה אינך אינם, זה מותר, וגם חכמים יגידו שמותר. זה לא אוכל נפש, זה אוכל נפש וזה לא אוכל נפש. מה? אבל לא בבגדים אוכל נפש וגם לא הריח אוכל נפש. נכון, אבל חוץ מאוכל נפש אנחנו אומרים שצריך שתהיה הנאה שווה לכל נפש. נראה לי בסוף מדברים על נרגילה. אולי זה לא שווה לכל נפש. להריח, לפי מה שרבסי, תכף הגמרא אומרת, רבסי יחזור בו, הגמרא דוחה אותו. אבל לפי ההבנה עכשיו, אז גם בשביל לעשות ריח טוב בבית, זה נקרא הנאה שווה לכל נפש. זה כמו שלמדנו בדף הקודם, שמותר לאדם לחמם מים ביום טוב בשביל לרחוץ פניו, ידיו ורגליו. לפי בית הלל. אבל זה לא אוכל נפש, הוא לא שותה את המים האלו, נכון? אבל כשאני אומר איך אשר יאכל לכל נפש, אז הכוונה היא לאו דווקא האכילה, אלא גם הנאה ששווה לכל נפש. זאת אומרת, שרוב בני אדם
רגילים לעשות ככה. זה לא המפונקים עושים ככה. רוב העולם רגילים לעשות את זה ביום יום. אז בא רב אסי ואומר... נעשן סיגריה אין בעיה, נכון? מה, כן. זה נקרא אוכל נפש. זה נקרא אוכל נפש. אוכל נפש. אתה נשמע שבן אדם בסירה, כי זה סירחון. גם, בין היתר. אז איך הגמרא לא לקחת את הסירחון שלו בחשבון? זה כנראה שמי מעשנים. זה שווה לכל נפש. זה שווה לכל נפש, מי שמעשן. מעשן יום טוב. נכון? נכון? הרב עובדיה כתב שאפילו בזמן, הוא אומר, לכתחילה... צריך להחמיר, אבל אומר, מעיקר הדין מותר. מעיקר הדין, אנשים שרגילים לעשן, מותר לעשן ביום טוב. מה? כן. לעשן את האוכל או לעשן נפש? אבל זה לא אוכל נפש, זה לא אוכל נפש, תכלס. עוד פעם, הנאה. אם זה אוכל נפש, אז היה אסור אותו בצום. הנאה, הנאה. הנאה, כן. טוב, אבל זה נכנס לסיפור של הצומות, אתה לא מעשנים בצומות. למה? בכיפור אסור, מה אתה רוצה? אה? בכיפור אסור. לא בכיפור, זה לא אוכל נפש, זה כמו שאתה אוכל. טוב. זה כמו בפסח, שאתה אומר, אני מוכר את הכלים לנוכרי, זה תיאוריה, אבל אם מכרת את הכלים לנוכרי, אתה צריך לתפור אותם. זה לא תיאוריה. זה תיאוריה. זה לא קומבינה. אבל רב אסי, אז אומרת הגמרא, רב אסי אמר מחלוקת לגמר, אבל להריח דברי הכל מותר. מי טיבי? מי טיבי? אין מחבלים לגבי מיטות ביום טוב, יושב בית רבן לגבי מחבלים. אמר רבי אליעזר בן סדור, פעמים הרבה נכנסתי אחריו לבית רבן גמליאל, לא מכבדים בית המיטות ביום טוב, אלא מכבדים אותן מערב יום טוב, פורסים עליהם סדינים למחר, שהולכים נכנסים... פורסים עליהם סדינים? למחר, כשהולכים נכנסים, מסלקים את הסדינים. ונמצא, הבית מתכבד מאליו, אמרו לו אם כן, אבא שבת רוצה לעשות כן. כן, מה הם היו עושים? קודם כל, בברייתא כתוב שרבן גמליאל אומר שמותר לכבד בית המיטות. ברבן גמליאל, בית רבן גמליאל היו מכבדים את המקום של האכילה, היו מנקים מטטים שם. זאת אומרת, הגמרא, לא, הם לא היו מטטים. הם היו כמו פורסים יריעה על הרצפה. בזמן היה שם סעודה הראשונה, או אם היו כמו ראש השנה, שני ימים. אז ביום הראשון כל היריעה הייתה מתלכלכת בטח, כמו ניילון חד פעמי. למחרת, כשהיו באים לסעודה השנייה, אז היו מוציאים את הניילון, ואז היית רואה רצפה נקייה. אז אומרת הגמרא, אמרו לו, אז גם בשבת מותר לעשות ככה, מה החוכמה? זה לא נקרא לכבד את המיטות, לנקות, זה לא נקרא לנקות, זה לפרוס ניילון. טוב, עדיין לא קשה לנו כלום. עכשיו אנחנו עולים על הקושיה. ואין מניחים. אין מניחים במגמר, יום טוב, ושבית רבן גמליאל מניחים. אמר רבי אלעזר בן צדוק, האם הרבה נרזתי אחר הבא לבית רבן גמליאל? ולא היו מניחים את המוגמר ביום טוב, אלא מביאים ארדיסקאות של ברזל. מה זה ארדיסקאות? כמו צינורות שבצד אחד הם סתומים, בצד השני כמו חלול, צינור חלול, בצד השני זה פתוח. והם היו מכניסים שם את הגחלים עם הקטורת וסותמים את הצינור. למחרת פותחים את הצינור ואז הצריח. אם מאשין אותם מהר יום טוב, פוקים מקוויהם, מהר יום טוב, למחר שהולכים לנסים, פוקים מקוויהם, ונמצא הבית ותגמר מאליו. אבל לא אם כן, אבא שבת מודו לעשות כן. כן, אבל מכל מקום, מה רואים? שמה אמר בית רבן גמליאל אמרו, לגמר או להריח? להריח. הם לא אמרו בכלל כאן שהמדובר הוא לגמר. רב אסי אמר שרבן גמליאל התיר גם לגמר את הכלים. לגמר הכוונה היא שהוא מניח, נאמר, הוא מניח את ה... כלי של הקטורת, נגיד זה הכלי של הקטורת, שם פה את הגחלים, עליו מניח את הקטורת, ואז הוא מתחיל לצאת ריח. כשיוצא ריח, אז הוא מניח מעל איזה כלי חרס בשביל שיספוג ריח, או הוא רוצה להניח שם מעל בגדים, ואז העשן שיוצא, אז ייקלט בבגדים ויעשה אותם עם ריח מסוים. הם מוליד. או. אז רב אסי אמר שרבן גמליאל התיר. אז אומרת הגמרא, הנה תראה בברייתא לא כתוב בכלל שמותר. כל הנידון שם היה אם מותר לעשות עשן שיהיה ריח בבית או לא. אלא חוזרת בהגמרא. אלא היא התמר. אלא היא התמר, אחי התמר. אמר רב אסי מחלוקת הריח, אבל הגמר אסור. או, כל המחלוקת זה? זה התיקון היחיד שעושים כל ה...
להריח, אה? כל הקטע כבר הארוך הזה בשביל... כן. כל המחלוקת של רבן גמליאל וחכמים, זה להריח. אבל לגמר, אסור. אין עושים מוגמר, דהיינו לפזר מיני בסמים על הגחלים, בין להריח ובין לגמר הבית או הכלים. שבר. לא, לא טוב עשו להניח על הגחלים? להניח על הגחלים קטורת בשביל שיהיה ריח מתפשט, עשו. נכון. לא תוכל את... בזה שנה הבאה נראה את זה בשבת. לא. זה כאילו, זה כאילו שמבשל, מותר לבשל, אז... איך? אמרתי, מותר לבשל. לא אוכל את זה, אבל... אה? לא אוכל לתורת. אפילו עם הגחלים... וזה לא, אפילו עם הגחלים הובערו לצורך אוכל נפש. למה? על אש. תכף הוא יסביר. תכף אנחנו נראה שהגמרא אומרת, ברגע שאתה מניח את הבשמים על גבי הגחלים, אז אתה מחבק קצת את הגחלים. אחר כך זה חוזר ומתבער עוד הפעם. אבל ברגע שאתה מניח, אתה מחבא. וגם מבעיר שמבעיר את הבשמים. לא פשוט עושה את תקן אותו בעובד, נו. אני בשביל אוכל. נפש? כאן זה לא אוכל נפש. לא אוכל נפש, לא. אוכל נשמה. אה? אוכל נשמה. הנשמה יכולה להסתדר גם בלי זה. טוב, הלאה, דניאל. איבה ילו, מסתפק את הגמרא. מה הוא להשאל? שלוש שורות מלמדים. שלוש שורות. מה הוא לעשן? מה זה לעשן? אם הוא רוצה להניח, אני לא יודע בדיוק באיזה צורה, אולי אתם מכירים. הוא רוצה שהפירות יקלטו טעם של העשן. אז הוא רוצה להניח את הפירות על גבי הגחלים, בשביל שהפירות יספגו את הטעם של הקטורת שהוא שם. זה כמו הפחלה. זה כמו הפחלה. זה עוד של הסטייקים. איך? זה עוד של הסטייקים. באמת. לא, של הקטורת, של הקטורת. תעשו דגים מרושלים. מה אתה אומר? כמו דג מרושל. אז במקום סגור אפשר לעשות דג מרושל. כן, זה תנור... מהשנת, תנור מרושל. הפירות אבל נוגעים בגחלים או לא נוגעים? לא, לא, לא. אולי היום הם לא נוגעים. לא, לא, לא נוגעים בכלל, כדי לא לסוף אותם. למה? בואו נם, מההמשך תראו למה זה. משמע שהפירות כן נוגעים בגחלים. תראו מה ההמשך. הוא בכל אופן הסתפק, הבן אדם הזה רוצה להניח פירות על גבי הגחלים, בשביל שהפירות יקלטו את הטעם של הקטורת. הוא שם גחלים בוערות עם טעם, עם האבקה של הקטורת, ועכשיו הוא רוצה להניח שם את הפירות. והשאלה היא, האם מותר או אסור? עכשיו זה לא סתם בשביל ריח. למה? אבל זה גם נהיה... עכשיו זה אוכל. עכשיו זה אוכל. אז הוא הסתפק. דיבר אלו, מה הוא לעשן? פה הוא מרוויח שתי דברים. גם את זה וגם את זה. גם. זה הכוונה היא לעשן, לא לעשן סיגריה. לעשן הכוונה היא להכניס ריח של הקטורת בתוך הפירות. מה, האם מותר לעשות את זה או מה זה לעשות? האם מותר או אסור? רב ירמיה בר אבא אמר רב אסור, ושמואל אמר מותר. למה אסור? רב עונה אמר אסור, מפני שמחבא. מפני שמחבא. הרי ברגע שהוא נותן את האבקה של הבשמים על גבי הגחלים, אז הוא מחבא. מה תגיד, אבל יש לו פה טעם טוב? זה אומר רש"י, תפנו כי יתר ההוא. זה לא הנאה שווה לכל נפש. ואתה מחבא פה גחלים, ולכן אסור. אמר לרב נחמן ונאמר, מר, מר, מפני שמבעיר. בני ממו, מפני שמבעיר. תגיד גם בגלל שהוא מדליק את הבשמים. הרי הוא מדליק פה את האבקה של הקטורת, גם זה אב מלאכה. עד שאתה הולך למחבא, יש פה גם מבעיר וגם מחבא. שמבעיר זה עוד זה עוד רגוע, כי הוא נהנה מזה. שהוא מבעיר, נכון, יש לו פה עלה. זה פה מקלקל. ומחבא, הוא מקלקל. הוא לא צריך להגיע חליל. אמר לו, תחילתו מחבא וסופו מבעיר. אתה צודק, הוא קודם כל מחבא. אחרי זה מבעיר. אני אמרתי קודם כל מה הוא עושה. קודם כל הוא מחבא.
נכון, אחרי זה בבירה, אני כבר לא המשכתי לנסוע. קודם כל אסור. אמר רבי יהודה על גבי גחלת אסור. על גבי גחלת אסור. אגב, על גבי גחלת, שבגחלת, אז יש מכבה. יש מכבה דאורייתא על גבי גחלת. כי כשהוא מכבה, אז אני אהיה גחלת, ואז הוא משתמש בגחלת לפחמים. אבל... על גבי חרס זה מותר. על גבי חרס מותר. למה? כי אין כיבוי. אבל יש לנו גחלים עליה. מה, חרס חם כאילו? כן. כאילו אם אני שם את זה באוויר, תאורטית כאילו זה... בפשטות לכאורה יהיה מותר. למה? אבל הוא לא שורף בחרס? מה? בחרס הוא לא שורף? הוא שורף. לא, אבל אין אש. רש"י אומר, הבערה נמי על ידי שינוי היא. ההבערה זה על ידי שינוי. ההבערה על ידי שינוי, כי זה אחר כך יבער. בזמן שאני מניח, עדיין זה לא בוער. כמה זמן. כן. עד שזה ידלק. למה אתה עושה את כל זה? כדי לעשן את הפירות? כן. אז מה הבעיה? זה אוכל נפש. לכאורה זה בסדר. כן, אבל זה פינוק. זה לא הנאה שווה לאכול נפש. אפשר לעשות את זה עם כלי מתכתי שהוא בעצם... אוקיי, אתה צודק. בכלי מתכת הוא יוכל, אבל תכף נראה, יש לנו עוד בעיה אחת שלבינתיים לא התייחסנו אליה. ורבה אמר? ורבה אמר, אגבי חרס, נמי עשו משום דקה מוליד ריחה. יפה מאוד, אותה מוליד ריח. חושב שעשו את סיבוס על הבגדים. ומוליד, יפה מאוד. מוליד, זה דומה למלאכה. מוליד, אתה עושה כאן דבר שלא היה. אתה לוקח עכשיו... פרי, בפרי הזה לא היה ריח, ואתה עכשיו מדביק לו ריח, הולדת עכשיו דבר חדש. זה דומה למלאכה, אתה זה... כמו רש"י אומר, מוליד דם אליהם, זה כמו שאתה... כמו שלמדנו, שאדם שיש לו קוביית קרח, יש לו קרח, והוא רוצה לרסק את הקרח, אז זה נקרא מוליד. למה אומר רש"י? כי זה דומה שהוא בורא עכשיו מים, זה דומה למלאכה. אתה עד עכשיו הייתה כאן איזה כוס עם כמה קוביות קרח, לא היה פה בכלל מים, אתה ריסקת אותם ויצרת כאן מים, יצרת יצירה חדשה. עם זו יצרתי לי. אז אתה בראת כאן משהו, זה נקרא מוליד. זה איסור מדרבנן. איסור בשבת, אני רואה כל האסר של כל האסר שאתה ממקפיא. אני לא מצליח לשפוך שום דבר, אני פשוט בא נותן למכות. זה נופל. אז אתה מרסק. לא, אבל אם אתה סתם, מותר. שם שם לו. מה אתה שם? שם את הקובייה. וזה נמס לבד. כן, בסדר. אפשר לך לשים קוביית קרח בתוך קולה. כן, הבנתי את זה. אבל לרסק את הקובייה. אתה יכול לערב גם עוד. לא, אני אומר... אתה יכול כפית לערב אותו, מותר? נסעתי כמה קוביות קרח. לא בעיה לערב. הוא רוצה מרד קצת רבה מאוד, לא? הוא מוריד אותו. הוא מסתר לך גושי איזה... מחר מידה. אתה רוצה לעבור את זה? לא לצורך הכל, אבל זה פשוט. אתה לא יודע למה זה... הוא עושה ככה. אתה מבין על מה שואל? הוא עושה ככה. תראי, זה הרבה עוד... אני אומר לך, יש אנשים שמעדיפים לא לבוא ליחוד שבת. זה נימוח לבד. טוב, הלאה. רבא ורבי יוסף, אביאל, אתה הלכת על זה, מדלק עליך. הוא עושה את זה בכוונה. טוב, דן. תמשיך, רבא ורבי יוסף. שתי שורות מלמעלה, שורה שנייה מלמעלה. רבא ורבי יוסף, דאמרי תרביו, צחוף את נשיא אשר ראה ביום רטב העשור. מה הייתה? אמרנו משום תקמוליד ריחה. או, סחוף הקסה השיראה אסור. מה זה סחוף הקסה השיראה? הוא לוקח כוס שהייתה מלאה בריח טוב, תמיד היה שם הרבה עשן, ואת כל העשן הוא מדביק על הבגד שלו. ביום טוב הוא רוצה לעשות את זה. כמו בוסם. אסור. או, נכון, בוסם. לשים, להשפריץ בוסם על הבגדים שלו בשבת, או ביום טוב. זה נשאר. למה? מה? זה נשאר. זה נשאר. בוסם זה נשאר, על בגד זה נשאר. על הגוף לא נשאר. רגע, כשאני עושה על הגוף, ואז שם את היד כאילו... על הבגד. זה כבר פסיק ראשי בדרבנן, דלא אני אבל על הגוף זה... אם אתה עושה את זה בכוונה זה אסור. אין מוליד בגוף. ברור ש... לא דיברנו על גוף, דיברנו על הבגד. אתה יודע על הגוף, בכוונה זה נשאר.
הוא שמע את הבגד. אז לא למדים אותו לשבת. הייתי לסעודים, יש גם שולט מביא להם כזה מקום של חול כזה ככה, והוא יוצא לשם, אז הם עושים לעצמם ככה, כל הנסיכים בין הבגדים שלהם, כזה להרבה להתאפס להם הבגדים. זה ככה, זה ככה עושה? אבל רגע, זה עשו? כנראה, הם עושים את זה ככה. הוא שם את זה, מחזיק את זה ככה, ואז השאר לא לזה, הם עושים לשאר ככה שהם עולים ל... זה נקרא, להוליד לסדרה. כמו סיגריות. כמו סיגריות, נכון? אדם שמעשן, אז יש לו ריח, שגם כשהוא מחבש את הבגדים שלו, רק חסר שישים במקום של האבקה, אפר של סיגריות. טוב, אז מותר בשבת לשים בוסים על היד, ואז לשים את זה על הגוף? אם הוא שם על היד, מותר. לא אמרו לו, למי ששם בוסם על היד, שאסור לו להכניס ידיים לכיסים, כי בכיס, אז ידבק לו ריח. הוא מתכוון, מה הוא מתכוון? לא מתכוון. כן, בטח שהוא מתכוון. הוא אמר שהוא מתכוון. סתם מכיר כמה שפריצים ככה, אני רואה שלה לגווניה ממי כזה, מים פה? אה, זה כבר. ודאי שאסור, לא. אם יש לך כאן בוסם, ואתה שם אותו בכוונה על הבגד, כשהיא מרח לך גם ריח טוב על הבגד, אז זה אסור. זה שלא בשבתות חזק, לא? זה במזיד כבר. לא, לא מנגבים את היד שלה מהבוסם על הבגד. אתה מוליד פורע. זה פסיק ראשי. אתה עושה כך. פסיק ראשי, דני יחלה. אה, דקה שתיים, אתה שוכח לי. אז הוא לא היה. אם הוא שם על הגוף, ומה הגוף נדבק לבשר, בסדר. זה כבר. פסיק ראשי בדרך הבנן. זה לא אני חלה. זה שמסובבים במסמכות ועושים על זה אסור. על הבגד? לא אסור. עושים על היד. מהיר, אתה ברוך השם. שיהיה לכם לך ככה. ברוך השם, הקדוש ברוך הוא נתן לך לשופר עם קוליך. לא עושים. לא עושים ביד. ברוך אתה, ברוך השם. הוא ברוך, הוא מפעם בעניין אחר. כן. בעניין הכוכבי. טוב. שלוש. הלאה. יגיע, יגיע. גמרא מסתפקת, גמרא מסתפקת, מה הדין? אז עכשיו אנחנו מדברים לגבי בגד ולגבי גוף. יש הבדל בין בגד לבין גוף. בבגד, אז הריח הטוב נקלט. בגוף, בדרך כלל, זה פרח והלך. אבל יש חי מחמיר גם בגוף. לא לשים בוסם אם הוא מתכוון להוליד ריח. אבל יש חי מחמיר. בגלל זה נוצר הדיאודורנט? אבל הדיאודורנט הוא לא בא להוליד ריח טוב רק בשביל, הוא בא בשביל להעביר את הזיעה. יש דיאודורנט גם נטול ריח. רק הוא רוצה על הדרך כבר שיהיה לו ריח טוב. אבל בעיקרון, מיסודו, הוא בא בשביל להעביר ריח רע. מותר לשים דיאודורנט וללבוש את החולצה החולה. עכשיו אני בא לדבר על זה. איך אתה אלוף בדברים. אני לא שם. ברוך השם. אז עכשיו, מה? איזה ראשי תיבות? תקשיב, זה... מה ממשין? מה ממשין? מה אישן? מה לא קרה? מה? אתה שומע? בואו נחזור לעניין שלנו. הגמרא מסתפקת במסכת ברכות, האם שיער של האדם, האם הוא נידון כבגד, או שהוא נידון כמו גוף. אם אני אדון את השיער כמו בגד, אז יהיה אסור להניח, לשים על שיער בוסם, או לשים בבית השחי דיאודורנט, ויש לו שיער. אם אני אדון את השיער כבגד, אז יהיה אסור. אבל אם אני אדון את השיער כמו הגוף, אז יהיה מותר. הגמרא לא פשטה, הגמרא נשארה בספק. הגמרא לא פשטה, הגמרא נשארה בספק. אבל בא הרב עובדיה ביחווה דעת, עליו השלום, הוא סובר שכיוון שזה ספק די רבנן, וקיים עליהן ספק די רבנן להקל, אז לפי דבריו מותר לאדם לשים דיודורנט על גבי הגוף, וגם אם זה מקומות שיש שיער, שם בבית השחי, מותר לו לשים דיודורנט, כיוון שהשיער ספק. ספק די רבנן להקל, אז בין בשבת, בין ביום טוב. מה תגיד? הרי כשהוא ישים את הדיאודורנט, אחר כך הוא ילבש את החולצה, אז כבר ידבק. ידבק לא ריח גם לחולצה. והרי לחולצה ודאי שאסור לשים דיאודורנט, למדנו. הוא לא רוצה שזה... לא ניחלה. לא ניחלה. ניחלה, למה לא ניחלה? לא ניחלה, אם היה ניחלה... ניחלה, ניחלה. לא ניחלה. לא ניחלה, עושה קיטם כזה.
איזה כתם. מי חל יש שם אחר כל הבדים שגם בבגד יהיה טועה? מה הוא צריך? הוא צריך שהגוף יהיה. הוא צריך את הגוף, הוא לא צריך. רק... זה מי חל אין הוא שואל, ג'ל זה אסור. עוד הפעם, אני רוצה לחדד את זה. כשאנחנו באים לדון על ניחלה או לא ניחלה, זה לא עניין דווקא שאתה שואל אותו אם נוח, הולך לך. אם נוח לך או לא נוח לך. ניחלה גם, האכפת לי זה גם כן מקביל לניחלה. זה רש"י ותוספות, והמשנה ברורה בביאור הלכה הביא את זה בסימן שין כף. אם זה ניחלה או לא ניחלה, או אכפת לי ולא אכפת לי, זה היי נוח, אני מחשיב את זה ככה, אני מחשיב אותם כשווים. אז אם כאן, זה לא אכפת לו. תגיד לבן אדם, תראה, כשאתה שם את הדיודורנט, לא יצויה, כן? אתה שם את הדיודורנט, אז לא ידבק לך הריח בחולצה. שלא ידבק. אז לא ידבק, לא תשים. אני אשים, אז מה אם לא ידבק? אז זה נקרא לנחלה. זה נקרא לא אכפת לי. אבל זה לא אכפת לי. אתה משווה אותו על... לא אכפת. ביאור הלכה, בסוף סימן שין כף, ישבוע אותה. פסיק ראשי דלה ניחלה, או דלה אכפת לשווים. אז כאן, מה אכפת לבן אדם? הוא שם את הדיודורנט בשביל שבחולצה יהיה לו ריח טוב, הוא שם את הדיודורנט בשביל להעביר ריח רע. אז לכן, יהיה מותר לשים את הדיודורנט. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. נביא חנניה בן עקשיא אומר, צדיק הקדוש ברוך הוא לכל עם ישראל. וכך נאמר לתורה, כמו שנאמר, אדוני שבית תורה עצמו, יגדיל כוחה ויאדיר.